שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. סגרו את המוסד, יש להם שם בעיות תקציב. אתה בא לגור פה? זה רק לבינתיים. שמעתי שהוא חי כמו תרנגולת עם כל הראש והדם. אותנו לפריק שאוב של המושב. חליום, אני אזדהן אותך. הסיפור שרץ פה זה שאימא שלך התחרפנה לגמרי. זה נכון. חשבתי שזה מה שהכי טוב לנו. לשנינו. אין לשנינו, גידי. ארבעים מבול, 40 יום ו-40 לילה. שיסחף הרבי עם כל תלמידיו, ויתבואו עם העוף והבהמה. אתה דפוק! דפת! שניים מכל, מכל בשר, מכל החי. שניים מכל, מכל בשר, מכל החי.